ישראלים חולים על האש, אבל בכל על האש תמיד יש בעיות. או שבאים לא מאורגנים ותמיד חסר משהו. מה, לא הבאתם מלח? אף אחד לא הביא מלקחיים? איך לא הבאתם מנגל? הייתם אומרים, הייתי מבין, נו. או שיש הכל ואז לובים מכם כל הזמן. חבר'ה, אפשר מדליק פחמים כמה דקות? נחזיר לכם אחר כך? אפשר סכין חדה כמה דקות? נחזיר לכם אחר כך? תודה חבר'ה, נחזיר לכם אחר כך. הכי גרועים זה הייטקיסטים, שהם מביאים את הכל, אבל אין להם מושג. ומה אתם מסתבכים? יש טוטוריאל, how to make fire. תמיד לוקח הרבה זמן להדליק אש. הפחמים לא טובים. הנפנף מקרטון לח. זה כי השמש לא במרכז רקיע, אז אין... ואז מגיעים אלה עם העצות. המהנדס בניין. לא ידלק לך ככה. צריך לעשות ערובה. האסטרטג. אתה צריך לעשות כמה מוקדים של אש. והילד קקה. זרדים, אחי. זרדים. עד שמגיע הפירומן. כן, אתה חייב לשים מדליק. שים. תשים, מה אתה ילד? זה אש, אחי, זה אש! אף אחד לא יודע להיות על המנגל. או שזה איזה דוד שאין לו מושג. חבר'ה, הסטייקים מוכנים! או שזה מומחה בשר שמבין יותר מדי. אוי, חדה פוטה, זה היה 4 שניות יותר מדי על המנגל. מירה, תתני את זה לחתול, אף אחד לא יאכל את זה. אבל הכי גרוע זה לתת לרוסי להיות על המנגל. מי רוצה חזה תנין? מי רוצה דוב במרינדה? חבר'ה, אל תתמלאו מלקניקיות סמוך, חבל, יש אחרי זה סטייקים של נחש. גם האורחים תמיד חידה. תמיד יהיה את זה שבונה סיפור קונספירציה. חבר'ה, אל תאכלו יותר מדי מהנקניקיות והקבבים, הם רוצים שתתמלאו. מי זה הם? בכל על האש תהיה את זאת שהורסת לכולם. אם אפשר רק עוד סלט בלי בצל, בשבילי. אם אפשר קפה רק בלי קפאין, בשבילי. אם אפשר רק את הטבעול בלי תבלינים, בשבילי. אם אפשר פעם הבאה לאש פילדיה, בשבילי. תהיה איזו טבעונית לא קשורה. וואי, בדיוק מה שאני אוהבת. מה, נקליט? תודה. תמיד יש את זאת שמה שמעניין אותה זה לעשות יחסי ציבור לסלט שלה. וואי, גיור, אתה טעמת כבר את הסלט חצילים שלי? לא אוהב. הוא מדהים. ואם זה לא עובד, היא לוקחת את בעלה פרזנטור של המוצר. עומר חולה עליו. נכון, עומר? עומר? אפילו לשמוע מוזיקה זה טיק. משהו טוב זה. אוקיי, קבל עכשיו יותר טוב. וואלה, קבל. בזמן המחזור שלך, את צריכה להרגיש... ואחרי יום כזה, כולם חוזרים הביתה בראש שקט. לקחת הכל? כן. אתה מבין, יש לי תחושה שאנחנו משאירים משהו, לא, נראה לי שלא. יואו, איזה מלוכלך האוטו שלי, איזה באסה. חבר'ה, מי הביא סטייקים? מישהו הביא צלעות? אז מה הבאתם? נקניקיות. מישהו הביא משהו אחר? אני הבאתי טופו. איזה נקניקיות זה?